שלום, תודה שחזרתם אליי להמשך המשפטים הקשורים לתלות לינארית. בואו ישר נתחיל. ההגדרה של תלות לינארית, אני בטוחה שאתם כבר זוכרים. תלויים לינארית, מקדמים לא כולם אפס, בהכרח כל המקדמים אפס, זה אומר שבלתי תלויים לינארית. בשיעור הזה אנחנו נכיר עוד משפט שקשור לתלות לינארית. לפני זה בואו נראה דוגמה שתיתן לנו מוטיבציה על מה המשפט מדבר. נתונות המטריצות הבאות 1, 3, 2, 5, 2, 6, 4, 10, 2, 10, 0, 26. אנחנו כבר ראינו שהמטריצות האלה תלויות לינארית, ראינו את זה בשיעור קודם. זה אומר, לפי משפט שראינו, שקיים וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים. למשל במקרה שלנו, B, המטריצה B שווה לפעמיים A ועוד 0 C. B שווה לפעמיים A ועוד 0 C. קיבלנו מישהו? צירוף לינארי של האחרים, כי המטריצות תלויות לינארית. האם יש דרך נוספת לכתוב את B באמצעות A ו-C? נכון, קיבלנו פתרון יחיד. אין לי שום דרך אחרת לכתוב את B באמצעות A ו-C, כי אני חייבת לקחת את A פעמיים? ואני לא יכולה לקחת בכלל את C. אתם יכולים לכתוב את המשוואות ולנסות לפתור אותן. אבל אם נקבל עכשיו שהמטריצות הן אלה, שימו לב, A ו-B נשארו אותו דבר. את C שיניתי. במקום 2, 10, 0, 26 בחרתי, מינוס 1, מינוס 3, מינוס 2, מינוס 5. ועכשיו אני שואלת את עצמי, איך אפשר לכתוב את b באמצעות a ו-C? אז אפשר לכתוב בדיוק מה שעשינו קודם, פעמיים a ועוד 0 c, פעמיים a ולהתעלם מ-C. אבל רגע, הפעם אני גם יכולה לכתוב את b בתור שלוש פעמים a ועוד פעם אחת c. רגע, אני גם יכולה לכתוב 4a ועוד 2 c. ברגע שיש יותר מפתרון אחד, מיידית יש לנו אינסוף פתרונות. שוב, כי השדות שלנו אינסופיים. עכשיו נשאלת השאלה, מה ההבדל בין לקבל פתרון יחיד כמו שיצא כאן, לבין קבלת אינסוף פתרונות כמו שיצא כאן? מה אנחנו לומדים מהעובדה שקיבלנו פתרון יחיד, או קיבלנו אינסוף פתרונות? בדיוק בסוגיה הזו, דן המשפט הבא שאנחנו נדבר עליו. והנה המשפט. יש לי וים מרחב וקטורים מעל השדה F, ויש לי S קבוצה של וקטורים, ו-E1 עד VK כרגיל, תת קבוצה, אזי. שימו לב מה אומר המשפט. לכל W בספן S הצירוף הלינארי הוא יחיד, אם ורק אם S בלתי תלויה לינארית. שוב, כל וקטור. בספן S, כלומר כל וקטור שאפשר לכתוב אותו כצירוף לינארי של וקטורים נתונים. המשפט אומר, יש פתרון יחיד, יש רק דרך אחת לכתוב את הצירוף הלינארי, זה יקרה אם ורק אם הקבוצה בתל. יש לכם סוף דרכים לכתוב, זה יקרה אם ורק אם הקבוצה תלויה לינארית. כשאנחנו מקבלים פתרון יחיד או אינסוף פתרונות בק... כשכותבים צירוף לינארי, אנחנו לומדים מזה על הקבוצה שאיתה עבדנו, האם הקבוצה תלויה או האם הקבוצה בלתי תלויה. קודם נוכיח כרגיל ואחרי זה נראה דוגמה. אז הנה ההוכחה, משפט אם ורק אם, שני כיוונים, נתחיל מהכיוון הראשון. נתון שלכל וקטור בספד הצירוף הלינארי הוא יחיד, לא משנה איזה וקטור את לוקחת, תמיד תמיד תקבלי פתרון יחיד. אנחנו רוצים להוכיח שהקבוצה s בלתי תלויה ליניארית. אנחנו יודעים שכל וקטור בספן, הצירוף הליניארי הוא יחיד. לכן, בואו נבחר את אחד הוקטורים, שאנחנו נדע עבורו שיש פתרון יחיד, בצורה חכמה. את מי נבחר? את וקטור 0. 0 נמצא בספן. נתון שהצירוף הליניארי הוא יחיד לכולם, אז גם ל-0. מה זה אומר שהצירוף הלינארי הוא יחיד? זה אומר שכשאני ארצה לכתוב 0 שווה ל-Alpha 1V1 ועוד ועוד Alpha KVK, כמה פתרונות נתון לי שאני אקבל? פתרון יחיד. רגע, אבל אם לדבר הזה, למשוואה הזו יש פתרון יחיד, זה אומר שכל הסקלארים חייבים להיות 0. ואם כל הסקלארים הם 0, זה אומר שהווקטורים V1 עד VK או הקבוצה S, בלתי תלויה לינארית. לפי ההגדרה, זו בדיוק ההגדרה של תלות. טוב, עכשיו נעבור לכיוון השני. הפעם אני יודעת ש-S ששווה ל-V1 עד VK בלתי תלויה ליניארית. מה אני רוצה להראות? שלכל W שאני אקח בספן, כלומר כל W שהוא כבר צירוף ליניארי, הצירוף הליניארי שאני יכולה לכתוב הוא, שאני יכולה לכתוב הוא יחיד. זה מה שאנחנו רוצים להוכיח. איך נוכיח יחידות? נניח בשלילה שהצירוף הוא לא יחיד. מה זה אומר? זה אומר שאני יכולה לכתוב את w גם באמצעות בטות. ביטא 1v1 ועוד ביטא 2v2 ועוד ביטא kvk. שימו לב, זה w וגם זה w. מה הדבר הכי טבעי לעשות עכשיו? כמובן, להשוות את שני, שתי הכתיבות השונות. אז אני אקבל שאלפא 1v1 ועוד אלפא kvk שווה לביטא 1v1 ועוד ביטא kvk. מה הדבר הטבעי הבא לעשות? כמובן, להעביר אגפים ולכנס איברים דומים. מה אנחנו נקבל? Alpha 1 v1 פחות Beta 1 v1, נוציא v1 מחוץ לסוגריים, נקבל Alpha 1 פחות Beta 1 v1, וכך עם כל הוקטורים. Alpha 2 פחות Beta 2 v2 ועוד Alpha K פחות Beta K vk. וכל זה שווה למה? לאפס, כי העברנו אגפים. רגע. אבל v1, v2 עד vk נתון לי שהם בלתי תלויים לינארית. אם הם בלתי תלויים לינארית, כל המקדמים חייבים להיות 0. כלומר, α1 פחות ביטא 1 הוא 0, α2 פחות ביטא 2 הוא 0, וכן הלאה. במילים אחרות, α1 שווה לבטא 1, α2 שווה לבטא 2, וכן הלאה, α k שווה לבטא k. וקיבלנו שהצירוף הוא יחיד. חשבנו לרגע שאפשר לכתוב את W בדרך אחרת, אבל קיבלנו שהבטות שוות לאלפות, ולכן יש לי הצגה יחידה, וסיימתי להוכיח את המשפט. בואו נראה דוגמה. היינו בשיעור הקודם שהקבוצה הבאה תלויה ליניארית. זה היה שיעור קודם, או אולי כמה שיעורים אחורה. לא נורא. ואם אתם לא זוכרים, תבדקו שבאמת אלה תלויים ליניארית. אני בוחרת מישהו בספן של S. אני אבחר מישהו ממש שקל לזהות שנמצא בספן של S. מי זה? V1. למה V1 נמצא בספן של S? זוכרים? הספן של S מכיל את S. כלומר, V1, V2, V3 שייכים לספן. אז בואו ניקח את V1. והנה, אני מזכירה לכם. v 1 שווה ל-1 v 1 ועוד 0 v 2 ועוד 0 v 3 v 1 הוא צירוף ליניארי של v 1 v 2 v 3 אבל s תלויה ליניארית, את זה כבר בדקנו קודם. לפי המשפט, אם s תלויה ליניארית, למערכת הזאת v 1 שווה לאלפא 1 v 1 ועוד אלפא 2 v 2 ועוד אלפא 3 v 3 חייב להיות כמה פתרונות, אין סוף פתרונות. כי אנחנו מקבלים פתרון יחיד, אם ורק אם הקבוצה בלתי תלויה. אבל אני יודעת שהקבוצה תלויה. זה אומר שכשאני אפתור את זה, אני חייבת לקבל אינסוף פתרונות. אז מה זה הפתרון הזה? זה פתרון אחד מיני רבים. בואו באמת נפתור. הנה המערכת שלי, תשבו, תציבו במקום ו-1 ו-2 את הוקטורים הנתונים, תשבו רכיבים. זו המערכת שצריך לפתור. איך פותרים אותה? אנחנו יודעים, בונים מטריצת מקדמים מורחבת, מדרגים, אני אוהבת לדרג לקנונית כמו שאתם יודעים, והנה המטריצה בסוף, הנה המשוואות המתאימות, והנה הפתרון של המערכת שלנו. אלפא אחד, אלפא שתיים, אלפא שלוש שווה, אחד ועוד אלפא שלוש, מינוס שני אלפא שלוש, אלפא שלוש. קיבלנו אינסוף פתרונות. עכשיו, אם נבחר למשל אלפא שלוש שווה לאפס, מה אנחנו נקבל? נציב Alpha 3 שווה 0, נקבל. 1 ועוד 0 זה 0, 0, 0. כלומר, אנחנו מקבלים ש-V1 שווה ל-1 ו-1, ועוד 0 ו-2 ועוד 0 ו-3. 1 ו-1, ועוד 0 ו-2, ועוד 0 ו-3. זה בדיוק הצירוף שראינו קודם, שידענו לנחש אותו מראש. אבל רגע, אם אני בוחרת עכשיו את Alpha 3 להיות 1, אז אני אקבל 1 ועוד 1 זה 2. מינוס 2 כפול 1 זה מינוס 2 ו-1. במילים אחרות, מה אני אקבל? ש-V1 שווה ל-2V1, מינוס פעמיים V2 ועוד 1V3. וכך אני יכולה להמשיך ולקבל אינסוף דרכים שונות לקבל את V1 באמצעות וי 2 ושתיים 3 למה יש לי אינסוף דרכים לעשות את זה? כי אני עובדת עם קבוצה תלויה לינארית. הנה עוד דוגמה. A b ו-C. יש לי פה שלוש מטריצות. כתבו את המטריצה הבאה כצירוף לינארי של אברי s. המטריצה היא m, 1, 4, 7, 10. איך אני עושה את זה? לא בעיה. אני משווה m שווה ל-α1a ועוד α2b ועוד α3c, אני לא יודעת לנחש את הפתרון, אני כותבת את המשוואה, בונה את המערכת המתאימה. מטריצת מקדמים מורחבת, מדרגים ומקבלים, כמובן אני מדרגת לקנוני, לא חייבים, זה פשוט נוח לי, כי המשוואות אחרי זה יוצאות מאוד פשוט. אלפא 1 ועוד 3, אלפא 3 שווה 7, אלפא 2 מינוס אלפא 3 שווה למינוס 3, והתשובה הסופית יוצאת, אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3, 7 מינוס 3, אלפא 3, מינוס 3 ועוד אלפא 3, ואלפא 3. רגע. פתרתי מערכת, קיבלתי אינסוף פתרונות, זה בכלל לא מה ששאלו אותי. ביקשו ממני לכתוב את M כצירוף ליניארי. אז בואו, מכל אינסוף הפתרונות, נבחר פתרון פרטי, למשל, Alpha 3 שווה ל-1, ואנחנו מקבלים M שווה ל-4A מינוס 2B ועוד 1C. אבל רגע, קיבלתי אינסוף פתרונות. מה אני לומדת מזה שקיבלתי אינסוף פתרונות? עכשיו אני גם יודעת ששלושת המטריצות האלה, A, B ו-C, תלויות לינארית. כי אם הן היו בלתי תלויות לינארית, הייתי מקבלת פתרון יחיד. והנה דוגמה מספר 3, נתונה הקבוצה הבאה. הפעם יש לי פולינומים. F1 זה 1 מינוס X, F2 זה 2 ועוד X מינוס X בריבוע, F3 שווה ל-2X מינוס 3X בריבוע, מינוס X בשלישית. מה אני יכולה להגיד על הקבוצה S לפני שאני בכלל עושה איתה משהו? גם אפשר להגיד ש-S בלתי תלויה לינארית, כי הפולינומים הם ממעלות שונות, שימו לב, מעלה ראשונה, מעלה שנייה, מעלה שלישית. אז מה? אה, אם הפולינומים הם שונ... ממעלות שונות, לא קיים פולינום שהוא צירוף לינארי של הפולינומים האחרים. אני לא יכולה לקבל את, או בואו נגיד קודמיו, יותר קל. אני לא יכולה לקבל את, אחד, את F1 כי אין לו קודמים. אי אפשר לקבל את F2, כי אני לא יכולה לקבל פולינום ממעלה שנייה באמצעות פולינום ממעלה ראשונה. F3 הוא לא צירוף לינארי של קודמיו, אי אפשר לקבל פולינום ממעלה 3 באמצעות פולינום ממעלה 2 ופולינום ממעלה 1, מאיפה אני אקבל את המעלה השלישית? ולכן הם בלתי תלויים לינארית, לא ניתן לקבל אף אחד באמצעות האחרים. עכשיו נשאלת השאלה. האם G של X, שהוא 1 ועוד X ועוד 2X בריבוע מינוס X בשלישית, האם הוא צירוף לינארי של האיברים ב-S? או שאותה שאלה אחרת, האם G שייך לספן של S? זה מה שאני רוצה לעשות. איך אני אענה על השאלה הזו? אני צריכה לפתור את המערכת G שווה Alpha 1 F1 ועוד Alpha 2 F2 ועוד Alpha 3 F3. אני אגש לפתור את המערכת הזו. לפני שאני ניגשת לפתור, בואו נחשוב רגע קדימה. אם GX הוא לא צירוף לינארי, מה אני אקבל? שלמערכת אין פתרון, כי Alpha 1, Alpha 2, Alpha 3 לא קיימים. אז נקבל שאין פתרון. אם GX הוא כן צירוף לינארי של אברי S, כלומר אני כן יכולה לפתור את המערכת, כמה פתרונות אני אקבל? נכון מאוד. אנחנו נקבל פתרון יחיד, כי אני כבר יודעת מראש שאני עובדת עם קבוצה בלתי תלויה ליניארית. אם אני לא יודעת עם מה אני עובדת, או שאין פתרון שהוא לא מספם, או יצא פתרון יחיד כשהקבוצה בתעל, או יצא אין סוף פתרונות כשהקבוצה תלויה. עכשיו, אני יודעת שהקבוצה בלתי תלויה, ולכן אין סוף פתרונות לא ניתן לקבל. או שנקבל פתרון יחיד כי הוא בפנים, הוא בספן או שנקבל שאין פתרון כי הוא לא בספן. Hm, אתה שואל מה נקבל כי אני לא פתרתי. אני נותנת לכם לבדוק לבד שנקבל שאין פתרון כי GX הוא לא צירוף לינארי שלהם. אבל אם במקום ה-G תיקחו את H, 3X מינוס 8X בריבוע מינוס 3X בשלישי ותנסו לכתוב צירוף לינארי, אתם תקבלו פתרון יחיד. למה פתרון יחיד? כי אנחנו עובדים עם קבוצה בתל. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא, ובשיעור הבא הפתעה. עוד משפטים שקשורים לתלות לינארית, אז ניפגש בשיעור הבא.